5 עובדות על בטי שרייבר. היא מאמנת NLP, היא סבתא ל5, אחת בת מצווה. נכון. היא רוקדת פלמנקו, שאנחנו חייבים לדבר על זה קצת. בכיף. היא אושיית רשת ופודקאסטים ממש מוכרת, והיא כאן בעיקר בגלל שהיא מומחית ליישומים טכנולוגיים עבור אנשים עם הפרעות קשב ועם לקויות למידה. אני קובי דביר, אתן ואתן על שעת חינוך, הפודקאסט של מכללת סמינר הקיבוצים. קודם כל, ממש נשמח שתעשו לנו עוקב בספוטיפיי, או שתרשמו לערוץ שלנו ביוטיוב. זה עוזר לנו להביא עוד מאזינים. בואו נתחיל. אז בטי, ברוכה הבאה. תודה רבה, איזה כיף להיות פה. תודה שהסכמת להגיע אלינו. קודם כל אני אתחיל בלהרחיב עוד טיפה את ההצגה שלך מעבר לעובדות. את מרצה וחוקרת בתואר השני לטכנולוגיות בחינוך בסמינר הקיבוצים. היית גם ראשת התוכנית הזאת כמה שנים טובות. נכון. ואת מומחית בתחום של שילוב בינה מלאכותית בהוראה, ובלמידה וביישומים טכנולוגיים מתקדמים, עם התמקדות בהפרעות קשב וריכוז. זה מלא דברים שבא לי לשאול אותך. הפרעות קשב ולקויות למידה בלי ריכוז. בלי ריכוז. יש הפרעות קשב בלי ריכוז? הפרעות קשב זה זה לא בלי הולך ריכוז. ביחד, הפרעות קשב וריכוז? לא. אז תספרי לי רגע על זה. לא, אני עכשיו עם הבת שלי בעניינים. הפרעות קשב וריכוז זה מונח ישראלי, שהמציאו בישראל. אוקיי. אין דבר, יש הפרעת קשב. אוקיי. גם באנגלית זה attention deficit hyperactive disorder. הפרעת קשב והיפראקטיביות. כאשר לא חייב להיות היפראקטיביות, אבל זה עדיין בתוך ההגדרה. למה לא ריכוז? כי כל מי שיש לו ילד עם הפרעת קשב, או ילדה עם הפרעת קשב, יודע שהם יכולים להיות שעות מרוכזים סביב משהו. זה יכול להיות לגו, טיק טוק, לגו, משחקי מחשב, משהו, ברגע שיש משהו שמעניין אותם, הם שעות יהיו מרוכזים שם. כך שריכוז זה לא הבעיה שלהם. למדתי. כן. תודה. אז בתור מומחית לטכנולוגיות בחינוך, אני רוצה שתתני לי קודם כל תובנה בתחום הכי בוער היום, וזה ה-AI. באופן כללי, לפני שאנחנו מתעסקים בחינוך, תגידי לי מה דעתך, ואני אגיד לך גם למה אני שואל, כי יש כאלה שממש נרגשים מהקונספט הזה של בינה מלאכותית, ויש כאלה שמתים מפחד, הוא יהרוס את העולם של... מה עמדתך? עמדתי שזה גם וגם. אנחנו עדיין לא יודעים מה המשמעויות של זה, לדעתי, לעומק. מבחינת ההוראה והלמידה כרגע, אנחנו נהנים מזה. אני מאוד נהנית מזה. אני גם חושבת שמורים צריכים ליהנות מזה, אם הם ידעו להשתמש בזה כמו שצריך. וכמו כל דבר, גם כמו שהיה עם הסמארטפון, כמו שהיה ויקיפדיה בזמנו, ואמרו, מה עכשיו הם לא יכתבו, הם יעתיקו מהוויקיפדיה. זאת אומרת, אם נסתכל על טכנולוגיה בכלל, מורה צריך לדעת ללמד טכנולוגיה. ואם הוא ילמד תוך טכנולוגיה, התלמידים שלו ידעו להשתמש בזה כמו שצריך. אז תכף נדבר על השימוש בטכנולוגיה, ואני חושב שמה שנראה לי קצת מיוחד הפעם עם ה-AI, זה שיש פחד או חשש, שזה ייתר אותנו כמורים בכלל. אני ממש לא רואה את זה. יהיה בוט יפה, אפילו עם אבטר כזה, חתיך או חתיכה, מה שתבחר, עם הכל שאתה רוצה, והוא ילמד אותך, והוא יסביר לך, והוא יתרגל איתך, כבר מדברים על זה עכשיו, שיוכלו לתרגל אותך ולשאול אותך שאלות. הבת שלי מתכוננת למבחן עם ChatGPT, היא אומרת לו מה החומר, והוא נותן לה שאלות וגם נותן לה ציון. אז נכון, מה? וגם לפני כן, המורה לא אימן אותה למבחן, היא הייתה צריכה לעשות את זה לבד. אז עכשיו יש מישהו שעוזר לה להתכונן למבחן. כמורים, אנחנו צריכים לחשוב על שינוי, התפיסה שלנו כמורים, שהשינוי תפיסה הזאת, קובי, אתה יודע, וגם אני, שמזמן כבר היה שם. מזמן כבר אמרנו, אנחנו לא מקור הידע, אנחנו לא אלה שהתלמידים ילמדו את הידע מאיתנו, אנחנו צריכים ללמד אותם איך ללמוד. ולכן, אם תפיסה של מורה זה שהוא מקור הידע, אז לא, אז זה מיותר וה-AI בהחלט יחליף אותנו. אבל אם מקור התפיסה של מורה זה מחנך, ולימוד מיומנויות, ואני מדברת גם על מיומנויות של תפקודים ניהוליים, של תכנון, קבלת החלטות, גמישות מחשבתית, ועוד ועוד ועוד, ה-AI לא יוכל להחליף אותנו. וכל מה שקשור למיומנויות רגשיות, חברתיות, מה שנקרא סל, ה-AI לא יוכל להחליף אותנו. זאת אומרת, בעצם אנחנו נעבור להיות יותר אנשים שמדריכים ופחות מורים? זה היה אמור להיות... אולי מורה דרך, כן, אבל עדיין זה יותר עניין, נראה לי מיומנויות של הדרכה, מאשר של הוראה.
מנטורינג. כן. נכון? וזה היה אמור להיות מזמן. וה-AI הוא עכשיו שחקן מאוד מרכזי, שאולי סוף סוף, ואני לא יודעת, אני עוד לא רואה מתי זה קורה, אבל אולי סוף סוף באמת יבינו שאין ברירה, ואנחנו צריכים לשנות תפיסה של הוראה. אבל זה היה כבר מזמן, זה כבר היה לפני 5 ו6 ו7 שנים, שדיברנו על מנטורינג, ושמורה הוא לא מקור ידע, ושהוא צריך באמת לבסס פרויקטים, וללמד תלמידים איך ללמוד, זה לא קרה, וזה עדיין לא קורה, זה עדיין לא קורה. AI כבר פה, וזה עדיין לא קורה. אז בואי נדבר על טכנולוגיות בחינוך. אני אתחיל דווקא מעבודת התזה שלך. תעודת התזה שלי. כן, וואי, מעניין. שעסקה בשימוש במעבד תמלילים. נכון. מי קורא לזה היום מעבד תמלילים? נכון, תכל'ס זה וורד, נכון? כן, לגמרי. מעבד תמלילים, כטכנולוגיה לשילוב והעצמה של תלמידים עם לקויות למידה. אז ספרי לי מה קורה עם זה בעצם היום, עם הסיפור הזה של מעבד תמלילים כמקור ידע וכמקור שימוש, אולי טכנולוגיה כזאת. קודם כל, מתרשמת מהתחקיר שעשית. תודה. כל הכבוד. אני אספר אנקדוטה על זה. כן. בסדר? את עבודת התזה עשיתי בשנת 98. זאת אומרת, התחלתי בשנת 98. עשיתי קודם, דרך אגב, תואר שני בארצות הברית, הגעתי לארץ, הבנתי ששילוב תלמידים זה כבר משהו שהוא לא חדשני, וחיפשתי משהו חדשני, והגעתי לטכנולוגיה. ובשנת 98 התחלתי, ולימדתי במכללה אחרת. שלא נגיד את שמה. שלא נגיד את שמה, אבל אני מ-2000 בסמינר הקיבוצים. וב-99 יצאתי לשבתון. עשיתי את התזה, יצאתי לשבתון. ולמדתי בשבתון, היה בזמנו חברה שקראו לה סיוון, שילמדו מעבדי תלמיד, איך באמת עובדים עם מחשבים, שזה היה יחסית חדשני. עשיתי שנה קורס ממש אינטנסיבי של מדריכי מחשבים, או משהו כזה זה נקרא, ואז ביקשתי ממשרד החינוך לקבל תגמולים, כי זה היה חיצוני, לימודים חיצוניים, והם לא אישרו לי. הם לא אישרו לי את הלימודים, הם כן אישרו לי סטודיו C, הם לא אישרו לי את זה בסיוון, ואז הגשתי ערר ושאלתי למה. ואז הם אמרו, מאחר ואני באה מהחינוך מיוחד, ולימדתי, הייתי בהדרכה פדגוגית בחינוך מיוחד, הם אמרו לי, אנחנו לא רואים שום קשר בין מחשבים לחינוך מיוחד. אז היית צריכה להוכיח להם שיש קשר. אז כמובן שנלחמתי וקיבלתי את הגמולים שלי, אבל לומר שגם היום, ואני רוצה לחזור ל-AI, ואני תכף אענה לשאלה שלך, יש עכשיו בפרויקט חדש של רובוטים בגני ילדים. מדהים, מדהים, מדהים. אני בעד רובוטים, אני אדבר על זה אחר כך, על רובוטיקה בגני ילדים, ואז אני אומרת למורות שלי שאני מלמדת בחינוך המיוחד, איזה כיף, אתם יכולות לקבל רובוטים? אומרים לא. בחינוך המיוחד לא מקבלים רובוטים, זה רק בחינוך הרגיל. זאת אומרת שמה שהיה ב-99 עדיין פה התפיסה, שטכנולוגיה היא לא לחינוך מיוחד, טכנולוגיה היא לאחרים. ואני אומרת שטכנולוגיה היא מצילת חיים בחינוך המיוחד, והיא nice to have לאחרים. אז זה, בעניין של מעבד תמלילים, טוב, מי לא משתמש במעבד תמלילים? כולנו משתמשים במעבד תמלילים, הוא למעשה כלי כתיבה היום, נכון? המחשב הוא כלי כתיבה. כן, אתה כבר משרבט בוורד משהו, אתה לא הולך עם מחברת, מסתובב עם אייפד וכותב שם, אבל איך זה באמת משמש כלי דווקא לאנשים לקויות למידה? מה זה נותן להם? אז זה לא רק המחשב כמובן, זה עוד המון דברים אחרים, אבל אם נסתכל רק על המחשב, לפטופ או משהו כזה, או כל מה שקשור למסך כזה או אחר, אז יש לנו קודם כל את האפשרות היום, שלא הייתה עד לא מזמן, שהמחשב, הוורד אפילו, האופיס 395, הוא מקריא לנו. זאת אומרת, אפשר לשים כל טקסט על הוורד, הרגיל שלנו שאנחנו מכירים, והוא יקריא לנו את הטקסט. עכשיו, תשאלו למה, או בכלל למה צריך, או מה פתאום. אז אני אומר שיש תלמידים, ויש אנשים, לא רק תלמידים, שזה מציל להם חיים. מה שהוורד מקריא להם? כן. מה זה נותן? אז אני אומר ככה, קודם כל, אני הולכת עכשיו על לקויות למידה, אני אולי אדבר קצת בהקשר הזה גם להפרעת קשב, אבל אני אתחיל מלקות למידה, שזה דיסלקציה, שזה ילדים שלא מצליחים לקרוא, אז קודם כל להבין שנולדים עם זה. זה לא כי הם לא רוצים, לא בא להם, הם עצלנים, הם נולדים עם לקות באזור הזה במוח שאחראי על הקריאה. ולכן, ומלמדים אותם ככה, והוראה מסייעת כזאת, והוראה מותאמת כזאת, וזה וזה, בסוף הם מגיעים, בסופו של דבר הם גדלים, הם מגיעים לכיתה ג' וד' וה' וכדומה, והם עדיין לא מצליחים לקרוא כמו שצריך. וההגדרה של לקות למידה זה שהאינטליגנציה היא תקינה, והרבה פעמים מעל הממוצע. אז אם היא תקינה ומעל הממוצע, ואני לא יכול לקרוא, אז מה קורה לי עכשיו?
אז למעשה, אם אנחנו לא נאפשר להם עקיפת קושי של קריאה, אנחנו מונעים את ההתפתחות האינטלקטואלית שלהם. אז מצד אחד את אומרת, זה עוזר להם. זה מאפשר להם, זה לא רק עוזר, זה מאפשר להם להיות מי שהם. בטח מונע את התסכול של אני לא מצליח נכון. וזה. מצד שני, אוקיי, אם אנחנו מניחים שהם לא יודעים לקרוא, או לא מצליחים לקרוא, ואנחנו נאפשר להם להשתמש בוורד, ויקריא להם, אז זה אומר שהנה אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהילד הזה או הילדה הזאת כבר לא ידעו לקרוא. נקודת ההנחה. אני לא יודע אם להגיד שזה ויתור, אבל כאילו, זהו, from now on, הם לא ידעו לקרוא יותר. ואני ממש שמחה שאתה אומר את זה, כי אני כל הזמן נתקלת בשאלה הזאת, של, אז אם ניתן לו עכשיו לקרוא דרך הוורד, אז מה עשינו? אז מתי הוא ילמד לקרוא? אז קודם כל הוא נולד כמו מישהו שלא יוכל לקרוא, אז אני לא אומרת, זה תלוי דיסלקציה, כמו כל לקות למידה אחרת, יש מנעד, יש כאלה שממש לא תרגישו שיש להם בעיה עד שהם יתחילו את האנגלית ללמוד, ופתאום הם לא מצליחים ללמוד אנגלית ולא מבינים למה, כי המנעד של הספקטרום שלהם היה גבוה, של הדיסלקציה, פחות חמור, ואז כשמתחילים שפה חדשה, פתאום זה מתפרץ, כביכול מתפרץ, זה היה שם, אבל זה מתפרץ, ויש כאלה שהמנעד או הספקטרום יותר חמור, ואז הם ממש, אני מכירה הרבה, גם מגיעים אליי הורים עם ילדים, אני נותנת יועצים טכנולוגיים, אז הם באים אליי ילדים בכיתה ו' וז' וי' א' וי' ב', שלא קוראים. עכשיו, אז איפה השאלה הזאת, מה היה, מתי הם למדו לקרוא? הם לא הצליחו לקרוא, יכול להיות שהם קוראים דרך אגב, והנה עכשיו דיברתי עם אמא, היא קוראת, אבל מה היא אומרת לי, היא לא מבינה כלום. עכשיו ברור, כי אם אני מאוד רוצה, אם יש לי דיסלקציה ואני ממש רוצה, ויש לי מוטיבציה מטורפת, והיא כבר בכיתה ז', יש לו מוטיבציה, באמת אין דברים כאלה, של מוטיבציה מכוננת, אם היא עדיין מנסה לקרוא. אז היא מצליחה לקרוא, אבל היא לא מבינה כלום, כי כל הקפסיטי, זה נקרא זיכרון עבודה, כל הקפסיטי של הזיכרון שלה, הולך עכשיו להבין איך לקרוא, ואז לא נשאר לה קפסיטי להבין מה היא קוראת. ואז ילד כזה לא ידע לקרוא תרגום, לא ידע לקרוא כשהוא הולך לסרט בקולנוע, נכון. הוא לא... אז מה אנחנו... נכון, קודם כל הם באמת קשה להם לקרוא תרגום. זאת אומרת, היסוד שהוא לא יכול, או הם לא יכולים, ואז אנחנו מייצרים להם חלופות פה כן, בקולנוע לא נוכל, לא יודע, במקומות אחרי עיתון. אני ממש שמחה, באמת אני שמחה שאתה שואל את זה, זה באמת נכון. מה שראינו, יש לנו סטודנטים לקויות למידה בסמינר קיבוצי, אני גם שנים חברת צוות במרכז מהות, שזה מרכז שמלווה סטודנטים לקויות למידה והפרעות קשב, אני כבר מ-2005 שם, אז זה הרבה שנים. ומה שראינו במחקרים שעשינו שם, שהרבה מאוד סטודנטים, אין לי אחוזים, אבל סטודנטיות שלומדות אצלנו, שיש להם לקות למידה, יודעות אנגלית פרפקט להבין, לשמוע ולדבר. יהיה להם מאוד קשה לקרוא ולכתוב, עד כדי אפס, עד כדי שהן נאבקות עם הקורסים האלה שנים, אבל הן מבינות את השפה, כי מה שקרה שמגיל כלום, הן היו צריכות להאזין לסרטים, והם לא הצליחו לקרוא תרגום. ואז הם פשוט מבינות אנגלית מצוין, כי אין להם בעיה בהבנה. זה העניין, אין להם בעיה בהבנה. העניין הוא באמת בטכניקה הזאת של הקריאה, שהיא פגומה. ולכן הם יכולים להבין דווקא סרטים יותר טוב ממך וממני באנגלית, כי הם הקשיבו, האזינו מגיל מאוד צעיר לסרטים, אז הם באמת קשה להם להספיק לקרוא את התרגום, זה נכון. אז א', נקודה מאוד מעניינת, תודה. תני לי עוד, חוץ ממעבדי תמלילים, עוד טכנולוגיות בחינוך, מה עוד יש שהוא מסייע לאנשים עם לקויות למידה, עם הפרעות קשב? אז אם התחלנו באמת עם דיסלקציה, אז נמשיך איתה כבר, כי בדיסלקציה יש לא רק בעיה, המקור הוא קריאה, אבל התוצר לוואי של קריאה זה שגיאות כתיב מאוד קשות. עכשיו, זה לא שגיאות כתיב של א', י', ה', זה שגיאות כתיב כמו נוח ב7 שגיאות, כן? עכשיו שוב, זה תלוי במנעד ובספקטרום של ההפרעה, אבל אני בדיוק שלחה לי אותה אמא שדיברתי עליה דף עם שגיאות, לא היית מצליח לקרוא אף מילה, בסדר? בכיתה ז'. ועדיין מעתיקה מהלוח בגלל המוטיבציה, אבל לא יכול לעשות עם זה כלום, אף אחד לא יכול לעשות עם זה כלום. אז יש להם שגיאות כתיב מאוד קשות. ואז נאמר, אם היא רוצה לכתוב משהו מעצמה, היא כותבת, ואז לא יצא מזה שום דבר. יש תוצר, לא יבין. כן, תוצר שאין לו משמעות. ומה שקורה היום במעבד תמלילים, או בוורד, אני כבר זה מעבד תמלילים מילה ישנה, אתה לוחץ שם על המיקרופון, מתחיל לדבר, וזה כותב את מה שאתה אומר.
ברגע שזה כותב את מה שאתה אומר, אתה אחר כך יכול גם להקריא לעצמך את מה שכתבת, ולתקן, נאמר, אם יש משהו בניסוח שאתה רוצה. זה כמו בטלפון היום, גם בטלפון אתה יכול ללחוץ על הקראה, והוא כותב במקומך. בדיוק, על הקלדה קולית, קוראים לזה, יש שם מיקרופון, ואתה יכול פשוט לדבר, ולילדים האלה, או לאנשים האלה, זה גם אנשים, זה לא עובר עם הזמן, זה מדהים. עכשיו, תחשוב על ילד או ילדה כזאת, שהם כאילו נמצאים בתוך כלוב, כי הם לא יכולים לקרוא, והם גם לא יכולים לכתוב, ולא להאמין שיש המון ילדים כאלה, והלוואי שישמעו אולי חלק פה את הדבר הזה, שלא קוראים ולא כותבים עד הבגרויות, והם לא מבינים שיש טכנולוגיה בלחיצת כפתור מול העיניים שלהם, שיכולה לפתור להם בעיה. זאת אומרת, זה עניין של מודעות גם, זאת לא מודעות. כן. אני חייב להגיד שגם אני לא ידעתי את כל ההפתעות האלה עם הוורד שסיפרת לי עליהם, גם אני לא ידעתי שאפשר ללחוץ על מיקרופון, הוא מקריא לך ואתה מקריא לו, ואתה ממש... זה ממש מודעות, זה מודעות. עכשיו, זה קיים שנים, אבל זה עלה הרבה כסף, וההקראה בזמנו הייתה נורא רובוטית, אז באמת רק מי שהיה צריך... השתמש בזה, וגם לא ידע, רק מי שהיה צריך וידע, השתמש בזה. היום ההקראה היא ממש נעימה, ועם אינטונציה. את יודעת איפה ראיתי את השינוי, או שמעתי יותר נכון את השינוי, בכתבות שאפשר לקרוא בעיתונות, זאת אומרת, בוויינט, בארץ, יש לך הקראה, ואתה ממש רואה את השינוי, איך המשפטים כבר נשמעים משפטים היום, ולא עוד מילה שהן כאילו חתוכות כאלה. ממש. והיום זה, אתה יכול להאזין לכתבה, שברור לך שזה עושה את זה, אבל זה it's nice to have. נכון, ואני רוצה לספר לך על זה משהו ממש מעניין. הגיעה אליי סבתא עם הנכד שלה, ילד בן 10, שהוא בחינוך המיוחד. עכשיו, קראתי את האבחון שלו, אני תמיד קוראת קודם את האבחון לפני שהם מגיעים, אני אומרת, באמת, כאילו, יש פה קשיים בהכל, בקריאה, בכתיבה, בהכל, בהכל. אני אומרת, וואו, טוב, נראה מה עושה, כאילו, איך מתמודדים. בא ילד מתוק וזה, ואז אני שואלת אותה, ובדרך כלל אני שואלת אותם, על מה אתה רוצה רציתי להראות לו את ההקראה, בוורד, אני אומרת לו, על מה אתה רוצה שנשים כתבה, שיהיה לך מעניין לקרוא, אז הוא אומר על גולדה מאיר. עכשיו, ילד בן 10, כן? אז אני אומרת לו, כאילו, בחינוך מיוחד, בחינוך מיוחד. אני אומרת לו, איך גולדה מאיר? אז הסבתא אומרת, הוא מאוד מאוד מתעניין באקטואליה, הוא יודע על כל על האקטואליה. אז אני שואלת אותה, איך? אז מזה, מהוויינט, הוא גילה שבוויינט יש הקראה. נכון. הוא מצא את הפרצה הזאת להבין ולקרוא במרכאות, והוא מצא את הפרצה הזאת, והוא התחיל לקרוא עיתונים, והוא ממש טוב באקטואליה. איזה יופי. זה מדהים, וזה ילד שיושב בחינוך, הוא ילד מכונן, אני אומרת לכם שהוא מכונן, והוא יושב עדיין בחינוך מיוחד, כי עדיין לא נותנים לו בכיתה את ההקראה, עדיין לא נותנים לו בכיתה להשתמש בהקלדה קולית, עדיין, והוא יושב כרגע בחינוך מיוחד. זה פשוט טרגדיה. שזה עוול. זה עוול ענק. זה עוול ענק. והנושא הזה של באמת להשתמש ביכולות שלי, אני אהיה מי שאני, ואני גם נגיד עוד משהו על קריאה לפני שעוברים הלאה לעוד טכנולוגיות. בתפיסה שלי, ובכלל, קריאה שווה משמעות. אם אני קוראת ואני לא מבינה, לא קראתי. גם אם קראתי טכנית, אני לא מבינה. עכשיו, כל אחד מאיתנו מכיר את זה, אם זה מאנגלית או משפה אחרת שלומדים, ומתחילים לקרוא מילה, אנחנו לא ממש מבינים מה קראנו, אם זה קשה לנו. אז לא קראנו, התאמנו בקריאה. ולכן, אם המחשב מקריא לי ואני מבינה, מבחינתי זאת קריאה לכל דבר. וגם אותם ילדים, ברגע שהם משתמשים במחשב, המחשב גם מסמן להם את המילים כשהם קוראים. זה לא רק משמיע, אלא הוא מסמן להם, ואז למעשה הם חשופים לקריאה. הם מסתכלים גם את מה שהם קוראים, והם משתפרים בקריאה. זאת אומרת, עצם העובדה של השימוש שלי בתוכנות ההקראה, משפר את הקריאה, ויותר מהכל מאפשר להם קריאה. בשבילי זאת קריאה, זה שהוא מאזין, זאת קריאה לכל דבר. העיקר שהוא מבין את הטקסט ומפיק משמעות. מעניין. כן. עוד דוגמה לעוד טכנולוגיה? אוקיי, אז יש לנו היום אפשרות להשתמש בנוטבוק LM. נוטבוק LM זה של גוגל, מי שעוד לא ככה, לא נחשף לרזי. זה הקוסם של גוגל. זה הקוסם, זה פשוט מדהים. אתמול בדיוק העברתי השתלמות ועשינו עם זה דברים. אז היכולות של גוגל LM לקחת כל מידע, זה יכול להיות בצורת טקסט, זה יכול להיות בצורת תמונה, בצורת MP3, MP4, יוטיוב, אתר אינטרנט, לא משנה מה, והוא הופך אותו לכל מיני פורמטים. ואז אם אני למשל קוראת חזותית,
אני פחות, ושוב, דיסלקציה זה תמיד להסתכל על החזותי, והפרעת קשב הרבה פעמים הם טובים יותר בחזותי, מאשר לרדת לפרטים. יש לי בגליינס אחד, במבט אחד, נאמר פוסטר של הדבר הזה, או שיש לי אפשרות לתת לו מצגת מדברת, אז זה גם כן חזותי וגם שמיעתי, ועוד יש פודקאסט שאפשר להפוך כל טקסט לפודקאסט, כל טקסט ל-MP4, כל טקסט לפוסטר, כל טקסט למצגת, זאת אומרת, והיום, כל טקסט אני יכולה היום כמורה אפילו, ותכף נדבר אולי על ה-UDL, לא יודע איזו הזדמנות, אז כל טקסט אני יכולה להפוך לכמה מבעים, נקרא לזה, וכל אחד יכול לבחור איך נוח לו ללמוד את הטקסט הזה. אז זה הנוטבוק LM, כמובן גם ג'מיני וכל שג'מיני יש לו את הסיפור, את הסטורי בוק, שאפשר לעשות סיפורים בקלות עכשיו עם הג'מיני. בוטים, אנחנו עובדים הרבה עם בוטים עכשיו, המחקרים, חלק מהמחקרים של הסטודנטים שלי זה על בוטים, וכל היופי בבוטים שאני יכולה להתאים את הבוט לתלמיד. שמה הוא עושה בוט? אז הבוט מסייע לתלמיד, תלוי במה שאנחנו נחליט שצריך לסייע לו, וכל היופי שהוא ממש מותאם אישית, זאת אומרת, הוא גם עם השם, אתה גם מתכנן את הבוט ככה, מתכנת אותו, זה לא בדיוק תכנות, זה דבר מאוד פשוט לעשות, עם השם של התלמיד. תחומי העניין שלו, הוא נותן לו מילות עידוד, אני מלמד אותם איך להכניס מילות עידוד לתלמיד, אם זה מתחום הכדורגל, אז מתחום הכדורגל, מכבי חיפה, מכבי לא משנה מה, והוא נותן ממש מילות עידוד מתוך תחומי העניין של הילד. אני מבקשת מהבוט מה לא לעשות, למשל, אם אני מכניסה לו טקסט, לא לתת לו את התשובות לשאלות, אלא רק לכוון אותו, והוא ממש מסייע אישי לכל דבר. הוא מלווה את הילד לאורך, ואנחנו בודקים את זה, וכל היופי שהוא נותן משוב מיידי לילד, שהוא ממש מותאם, עם השם שלו, עם תחומי העניין שלו, הוא לפעמים מפברק, לפעמים קורה שהוא כן נותן תשובה, למרות שביקשתי שלא, אבל זה כל הזמן משתפר, הטכנולוגיה הזאת כל הזמן משתפרת, ולמעשה תלמיד יכול, אפשר ללוות אותו לאורך כל הכנת שיעורי הבית, למשל, ברמה הזאת. אני חושב כמה זה כיף. גם לאמא וגם לתלמיד, שיש מישהו שמסייע לו. לא לרמה שזה כיף לעשות שיעורי בית, זה כיף שמישהו עוזר לך. לא, שמישהו עוזר, אני לא בעד שיעורי בית של... האמת שגם אני בתור מורה אף פעם לא נתתי שיעורי בית, אני נגד הקונספט, אבל זה כבר סיפור אחר. הזכרת שאת באמת מומחית לשיטה שנקראת UDL, Universal Designing for Learning, נכון. עיצוב אוניברסלי בלמידה בעברית. ספרי לנו על השיטה הזאת, מה היא אומרת, מה היא עושה, מה עושים איתה? מדהים, אז את השיטה הזאת אני נחשפתי לה לפני... כמה 8 שנים, משהו כזה, אבל היא עוד יותר ותיקה מזה, אני רק נחשפתי לה לפני 8 שנים, מידיד שלי שגר בארצות הברית, ביוסטון, אמיר בר, ולמעשה, יש ארגון בארצות הברית שנקרא CAST, C-A-S-T, אפשר להיכנס ולקרוא, שהארגון הזה לקח את הרעיון של הנגשת למידה, לכל. מה זה אומר הנגשת למידה לכל? אז זה התחיל באמת, ההיסטוריה זה מארכיטקטים, שהיו צריכים להנגיש מבנים ציבוריים לאנשים עם מוגבלויות, נכון? אז זה רמפות, מעליות וכדומה. ובוא נשאל כל אחד מאיתנו, מי עולה במדרגות שאפשר לעלות במעלית, נכון? אז כן, אתה רוצה לעשות ספורט, אבל כן, בדיוק. רובנו לא. רובנו לא, ביום יום אנחנו מתעצלים. אנחנו הולכים לחדר כושר בשביל לעשות ספורט, במקום לעלות במדרגות כשיש מעלית. לגמרי. ואז ארגון קאסט לקח את התפיסה הזאת של למעשה אם אני מתאימה משהו למישהו, אבל כולם משתמשים, אז למה לא לעשות את זה בהוראה? וזה אומר, לדוגמה, אם יש לי מחשבים בכיתה, רצוי שיהיו, אבל אם יש לי מחשבים בכיתה, אפילו לא בכל שיעור, בחלק מהשיעורים, ואני אומרת, אוקיי, יש לכם טקסט, כן? לקרוא. אתם יכולים לקרוא אותו מהספר, אתם יכולים לקרוא אותו באופן דיגיטלי, מהמחשב, שיש על זה מחקרים, שיש ילדים שזה ממש עוזר להם, כי הם מגדילים ועושים רווחים בין השורות, זה עוזר להם לקרוא טוב יותר. אתם יכולים לקרוא מהמחשב ולהזין, כמו תוכנת הקראה שדיברנו עליה רגע, ואתם יכולים אפילו לקרוא את זה מהמצגת שאני הכנתי, כי אני כמורה תמיד מכינה מצגת. ועכשיו אתם יכולים עם נוטבוק LM, כן, עוד ועוד ועוד, ואני שמה להם את החומרים האלה, אם זה בגוגל קלאסרום, או בפאדלט, מי שמכיר, לא משנה, קנבס כזה, שאני יכולה לשים את כל התוצרים, יש לכם לקרוא את הטקסט הזה. אתם יכולים לקרוא אותו ככה, ככה וככה, תבחרו איך אתם רוצים עכשיו לקרוא את הטקסט. כמה זה פשוט. למורה שפעם היה צריך לעשות המון, כדי להנגיש טקסט, היום מורה יכול לעשות את זה ברבע שעה,
את ההקראה הוא לא צריך לעשות כלום, הוא רק שם את הטקסט על המחשב, ואת הגוגל נוטבוק אליהם לוקח לו 3 דקות להפיק, 5 דקות להפיק MP4, כן. ופודקאסט ועוד, ואז אנחנו נותנים לילדים לבחור איך הם רוצים ללמוד, וזה פשוט נראה אחרת לגמרי. עכשיו, מעבר לזה שיש פה בחירה, אנחנו מלמדים אותם, ואם אני מדברת על תפקודים ניהוליים, קבלת החלטות. מה מתאים לי. כן, מה מתאים לי. אני יכול גם להתנסות כל פעם במשהו אחר, ולראות מה יותר מתאים לי. נכון. ואגב, מה שחשוב במה שאת אומרת זה שזה לא, זה כאילו נועד במקור בשביל ילדים עם לקויות למידה, אבל בפועל כל ילד יכול לראות, אולי הוא יותר חזותי, אולי הוא יותר שמיעתי, ופתאום לשים דגש על הדברים שעובדים לו יותר, גם אם הם לא, גם אם ההוראה המסורתית הייתה, תסתכל על הלוח ותקשיב למה שאני אומר. ממש ככה. ומעבר לזה, אז גם יש לי את הנושא של קבלת החלטות, ואז מורות אומרות לי, כי אני מדברת על זה הרבה עם מורים, ואז הם אומרים לי, רגע, אבל אם הילד שיודע לקרוא, ירצה עכשיו תוכנת הקראה, אז כאילו הוא עכשיו הופך להיות לעצלן, הוא משתמש בתוכנת הקראה, אז אני בשורה. כל אחד מאיתנו שיודע לקרוא, לא ירצה להשתמש בתוכנת הקראה. זה לא כיף. בסדר? אז ילדים שיודעים לקרוא, אולי פעם אחת הם ינסו תוכנת הקראה, יגידו, וואי, זה מדליק, אני רוצה שיקריאו לי, אבל מהר מאוד הם ירדו מזה. אם יש להם כבר את המיומנות של הקריאה, הם לא ילכו אחורה. אולי הם יאזינו לפודקאסט, זה יכול להיות. כי הפודקאסט מנגיש את זה הרבה יותר מעניין. מה ההבדל בין תוכנת הקראה לבין פודקאסט? פודקאסט הוא מאבד את הטקסט, לא. בפודקאסט של נוטבוק אליהם, למעשה הם לוקח את הטקסט, הוא מאבד אותו. הוא מאבד אותו, הוא עושה אותו מעניין, הוא עושה שיחה בין שני אנשים על הטקסט. אבל בסופו של דבר אתה לומד את הטקסט בצורה אחרת. אבל אולי כן, שווה רגע להתעכב על זה, כי בעצם מה שאת אומרת, שכן צריך להשאיר את המיומנות. זאת אומרת, צריך ללמד, זה לא שבטווח הרחוק נפסיק ללמד קריאה, כי יש חלופות אחרות. אנחנו עדיין, את אומרת, צריך ללמד קריאה, שהילד ידע, כדי שתהיה לו את החלופה הזאת של לבחור אחר כך. לגמרי. אז מתי מפסיקים? מה? מפסיקים מה? רק לקרוא. מתי מפסיקים רק לקרוא? מבחינתי, מתי לתת התאמות? את האופציות האחרות. לא התאמות, את האופציות. אוקיי, אז UDL זה תלוי... לילד שאין לו בעיה. כן, אם זה כיתה א', אז אני לא אשים תוכנת הקראה לילד בכיתה א', גם לא בכיתה ב', ואפילו לא בכיתה ג', אלא אם כן כבר יש לנו ילדים שהובחנו עם דיסלקציה, אפשר לעשות אבחונים, דרך אגב, רק מסוף כיתה ב', אז כיתה ג' כבר יש ילדים שהובחנו, יש להם כבר היסטוריה של אחים, זה בדרך כלל תורשתי, אחים, מורים וכדומה. אז אם יש ילדים כאלה, ניתן להם תוכנת הקראה, ויכול להיות שלא נרצה עדיין בכיתה ג' לתת תוכנת הקראה, וניתן דברים אחרים. זאת אומרת, אפשר לקרוא טקסט, שוב, בצורה דיגיטלית, או מהספר, או מהמצגת של המורה, ועוד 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 רעיונות יצירתיים, איך ללמוד את הנושא, הרי מה הרעיון שנקרא ושנבין את הנושא. עכשיו, יש את העיקרון השני של ה-UDL, זה העיקרון הראשון, שאני קוראת לו עיקרון הבופה, אתה נותן בופה של אפשרויות של למידה, זה העיקרון הראשון. העיקרון השני, זה עיקרון של איך הילד מביע ידע, כי אנחנו היום רגילים, ברוב זמן, שהתלמידים קוראים, ואחר כך עונים על שאלות, אני קוראת לזה למלא תפסים, מלאים את הטופס בחוברת. טופס הבחינה, כן. כן, טופס הבחינה, עוד לא, טופס ביום-יום. כן. המורה אומרת, תקראו, תענו על שאלות בכיתה, כן. זה אפילו לא בחינה. הספר. כן, ואנחנו רוצים שהם יהיו הרבה יותר יצירתיים, אפרופו להחליף מורים, אם המורים ימשיכו ככה, כן, היום היה יכול לעשות את זה בשבילם, המורים צריכים להיות אחרים היום, וזה, דרך אגב, אני בטוחה שהם היו רוצים להיות אחרים גם. ואז אנחנו אומרים לילדים, תקשיבו, יש לכם פה איזה טקסט, קראתם אותו בדרך שלכם, עכשיו אנחנו רוצים להפיק ממנו, מה אתם רוצים לספר לי עליו, או איך אתם רוצים לספר לי עליו, או מה אנחנו רוצים לעשות איתו בכיתה, יש המון אפשרויות. איך להביע ידע. זה מתכתב עם הפרק הקודם שלנו, שדיברנו על חינוך, יצירתיות בחינוך, עם דוקטור אביב פינס, ובאמת, אלה החלופות היום שהן מאוד משמעותיות. כן. אז אפרופו זה, אני אגיד שאת גם מלמדת קורס, שנקרא יישומים טכנולוגיים לתלמידים עם צרכים ייחודיים. זה בעצם קורס שמיישם את כל מה שדיברנו עליו, כשאת מלמדת את הנושא הזה. אז אני רוצה שתספרי רגע איך זה עבור הסטודנטיות והסטודנטים, ללמוד את כל הטכנולוגיות, כי גם הם נכון. לא מגיעים ומגיעות עם הטכנולוגיות האלה. זה חדש גם, אני מניח שבשבילם. יש לנו מורים ומורות שבאים ללמוד את התואר השני, אז הם כבר יש להם ניסיון בהוראה, אבל עדיין הטכנולוגיה חדשה להם. עכשיו, הזכרנו את שנת 98 שעשיתי את התואר השני, ולימדתי במכללה אחרת. ואמרתי, טוב, זה רק 2, 3, 4, עד שיתחילו להשתמש בטכנולוגיה.
והיום עדיין מגיעים אלינו מורים, ואני בטוחה שגם פרחי הוראה, בתואר הראשון גם זה קורה, אני מניחה, שהם עדיין לא שם. הם עדיין לא כמו שצריך בתוך הטכנולוגיה, וזה מדהים אותי, אני לא מבינה איך זה קורה. בעצם צריכה גם לחשוף אותם לשימוש בטכנולוגיה. כן. לאיך בכלל לגשת לדברים האלה. ממש, ואני מאוד אוהבת את הקורס, כי גם בקורס הזה יש הרבה בחירה. זה קורס מאוד יישומי. זאת אומרת, קודם כל, נכון, אני מלמד את היסודות של הפרעת קשב ולקויות למידה, ממש בגלנס, אני לא נכנסת לזה לעומק, זה לא המטרה של הקורס. ואחר כך הם מתחילים ממש לקחת case study מהכיתה בקבוצות, הם בוחרים מקרה, מנתחים אותו לפי פורמטים שניתן, ואז הם מתאימים לכל ילד טכנולוגיה, לפי מגוון, הם צריכים ללכת לחפש, אני לא אומרת להם שום דבר, הם הולכים לחפש איזה טכנולוגיות קיימות, מתאימים 3 טכנולוגיות בערך לכל תלמיד, אז הם למדו קודם כל טכנולוגיות, והם לא רק צריכים, ראיתי בשיעור האחרון שהם התחילו ב-GPT לשאול איזה טכנולוגיות, אמרתי להם, זה לא יעבוד לכם, אתם צריכים להכיר אותה, לא אכפת לי שהוא ייתן לכם, לא אכפת לי, אבל אתם צריכים להכיר אותה, אתם צריכים להיכנס ולהתנסות, וממש להכיר את הטכנולוגיה לפני שאתם ממליצים עליה, כי אני יודעת אם הם נכנסו לא לפי מה שהם כתבו עליה, ואחר כך שהם סיימו את כל זה, הם צריכים עכשיו להמציא טכנולוגיה שלא הייתה, שלא קיימת. זאת אומרת, הם צריכים להכיר מה שקיים, ועכשיו הם צריכים להמציא טכנולוגיה שהם חושבים שהתלמיד או קבוצת תלמידים עם המאפיינים דומים צריכים, ועדיין היא לא קיימת, ואז הם מאפיינים אפליקציה, שבהנחיה פה של אריק כספי מקמפוס אומנויות, הם מאפיינים אפליקציה, ואז האפיון שלהם עובר לסטודנטים לעיצוב שלנו בקמפוס, והסטודנטים לעיצוב מעצבים אותה. ויש לנו חגיגה שלמה של מפגש בין... זה מגיע גם לפרקטיקה של להשתמש בפלאפונים? לא, של פיתוח לא. כן. של פיתוח לא, כי פיתוח זה כבר בנוסף. זאת אומרת, הם צריכים לקחת מפתחים בשביל זה. זה בהנהלת הסמינר, זה יכול להיות נראה לי אחלה סטארט-אפ. אין לנו קורסים לפיתוח, אין לנו קורסים לפיתוח, חשבנו על חממות בזמנו. הלוואי שזה יגיע יום אחד, אין לנו קורסים לפיתוח, אז לא. יש לי כן סטודנטים שממשיכים אחר כך להקטונים, ומנסים כן להביא את זה, עוד לא קרה לי שהאפליקציה הגיעה בשלות כזאת, אבל זה תרגיל מדהים, זה תרגיל מדהים. שהם עושים ביחד. סתם כי מעניין אותי, אז את הקורס הזה, את קוראת לו, את מתייחסת לתלמידים עם צרכים ייחודיים. נכון. והמינוח הישראלי, עברי, צרכים מיוחדים, למה הניואנס? כי כולנו מיוחדים. אנחנו כולנו מיוחדים. עכשיו, לפעמים אני אדם מאוד מיוחד, אני יצירתי, אני כזה, אבל יש איזה צורך אחד שהוא שונה מכולם, שהוא צורך בהקראה. או צורך במיקוד הקשב, אז זה הייחודיות שלי, אבל אנחנו כולנו מיוחדים, אתה מיוחד מאוד, ואני מיוחדת מאוד, ואיתי מיוחד מאוד, אנחנו כולנו מיוחדים, ולכן המילה הזאת, אני לא מתחברת למילה מיוחדים, גם לא למילה שילוב, דרך אגב, כי אנחנו לא משלבים. במה את מחליפה את השילוב? אז בכלל מחליפים את זה, קודם כל בהכלה, שכיתה היא כיתה מכילה, השתלבות, אבל לא שילוב. למדנו. אני לא עושה טובה לאף אחד שאני משלבת מישהו. לגמרי. אז בואי נגיד משהו על רובוטים. טוב, רק להגיד שעבודה עם רובוטים היא מדהימה, מגיל הרך ועד בכלל. אנחנו עושים את זה הרבה בתוכנית, גם עם טכנולוגיית 360 מציאות מדומה. חשוב לי לומר, אנחנו עובדים על זה מלא מלא, ואנחנו עושים דברים נורא מיוחדים עם הדברים האלה. ורובוטים, הייחודיות שלהם, שהם מפתחים תפקודים ניהוליים, מפתחים תכנון. לאיזה גיל? מגיל הגן. עד? ועד בכלל, כי בתיכון יש לכם כבר ממש, הם עושים תחרויות בינלאומיות כבר בתיכון. כן, מי שלמד רובוטיקה. מי שלמד רובוטיקה, הם כבר עושים דברים מטורפים עם הדבר הזה, כולל חלל, יש לנו תוכנית שנקראת רובוטיקה וחלל, אז לא שאנחנו מגיעים לחלל, אבל מפתחים דברים. שולחים מורה לחלל. כן, בדיוק, קונים שם שטח. אז רובוטים מפתחים תפקודים ניהוליים של תכנון, של ויסות רגשי, של יכולת באמת לקבל החלטות, לאן ילך הרובוט ולמה, ואם לא מצליח לי, איך אני מבסט את הרגשות שלי. אנחנו עובדים המון על תפקודים ניהוליים בהקשר של רובוטים, ומציאות מדומה, אנחנו עובדים בכלל, ערן שפירא נותן את הקורס הזה של מציאות מדומה, והם מלמדים לצלם ב-360 מרחבים, ואחר כך אנחנו שמים את זה במשקפת, וזה עובד נהדר עם ילדים עם אוטיזם. למה דווקא? כי ילדים עם אוטיזם מאוד קשה להם במקומות חדשים, שהם לא הכירו קודם,
ובטח מקומות הומי אדם, זה קניון, סופרמרקט, אפילו אימנו אותם לעלות על אוטובוס ולנסוע בתחבורה ציבורית, זה מאוד מאיים עליהם, ומאוד מאוד נמנעים מלעשות את זה, ומה שאנחנו עושים, אנחנו מצלמים את המקום האותנטי, שלשם הם צריכים להגיע עם מצלמת 360. מה, את האוטובוס? את ההליכה לאוטובוס, את המעלה לאוטובוס, את הכרטוס של האוטובוס, את הישיבה באוטובוס. זה עשינו באוטובוס, סופרמרקט להיכנס ולהכיר שם אפילו גם את המוכרים, איך לקנות. אבל מה שיפה זה התוכנית שהמורות שלנו בונות, כשהן עושות את המחקר, זה מחקרים, הן בונות תוכנית ארוכה עד שהן מגיעים למציאות מדומה. זאת אומרת, את כל התוכנית, עד שבסוף הם מגיעים למשקפת, ובסוף הם נכנסים לסופרמרקט מהמשקפת, בתוך הכיתה, במקום מאוד מאוד מבוסת. הילד קודם מתרגל את הכניסה לסופרמרקט בדרך המציאות המדומה. ממש ככה, ואז הוא הולך לסופרמרקט, והוא כאילו היה שם, הוא כאילו שהוא היה שם, הוא כבר מכיר את המקום. וזה פרויקטים נהדרים שאנחנו עושים, וגם הרובוטיקה היא מאוד מפתחת, זה עם דוקטור איילת ויצמן, אנחנו עושים דברים מאוד מיוחדים בדבר הזה. איזה כיף. כן. לקראת סיום, בטי, 5 שאלות קבועות, תשובות קצרות. הגדירי חינוך. וואו, התקלת אותי, חינוך. מסאז' לנשמה. חלום חינוכי. חלום חינוכי, קשרים בינלאומיים, לפרוץ את הגבולות ולעשות קשרים בינלאומיים וללמוד תרבויות שונות בתוך החינוך. מה מרגש אותך? וואו, הנכדים שלי, הנכדות והנכדים שלי מרגשים אותי בצורה בלתי רגילה, והצלחות של סטודנטים ומחקר מוצלח, אני מתלהבת כמו ילדה קטנה. מה את עושה בסוף יום קשה? בוהה בסדרה, בוהה בטלוויזיה, בוהה, ממש, כאילו יושבת על הספה ולא זזה. מה את רוצה להיות כפי גדולה? וואו, לא יודעת, אני כל הזמן מתפתחת, אני עושה NLP כמו שהזכרת, אז מאוד מרגש אותי לעבוד עם אנשים עם טראומות, זה משהו שעכשיו אני לומדת, אני עדיין לומדת NLP, אני עוד לא מוסמכת לגמרי, אני מקווה שבסוף השנה אני כבר אהיה מוסמכת, ואני רוצה לעבוד עם טראומות, עם אנשים שהמדינה שלנו זקוקה לזה מאוד מאוד, אז זה משהו שמאוד מרגש אותי, להמשיך לעשות מחקרים מעניינים ולהמשיך להבין את הטכנולוגיה כמו שצריך ולהביא אותה לעולם. בטי, קודם כל אני מאחל לך בהצלחה עם כל החלומות האלה. תודה. זה לוז ארוך. כן. אז שיהיה עוד ארוך ושתספיקי להשלים, ותודה שבאת. תודה רבה, היה כיף. ותודה לכל המאזינות והמאזינים והצופות והצופים שלנו. אני קובי דביר, נשתמע בפרק הבא.